מפגש אחרון לזמן חורף, ואנחנו צריכים מצד אחד לחתום את ענייני עולמו של היחיד, עולם הפרט שהתחלנו לדבר עליו פעם שעברה, כחלק מהנושא הגדול שעסקנו בו הרבה מאוד לאחרונה. מהצד השני יש לנו את פסח, קרב הוא בא, ופטור בלא כלום אי אפשר, סוף כל סוף 30 יום קודם הפסח. שואלים ודורשים בהלכות הפסח, אולי לא רק בהלכה, אלא גם ברוחניות. יוצא והדברים לדעתי גם מתחברים לדמותו של הרב מנחם, שיום הפטירה שלו היה בשבת, אז בכלל נצרף פה עוד איזשהו עניין. אני מזכיר, שבוע שעבר התחלנו להתעסק במקומו של האדם הפרטי, ודיברנו על החשיבות ועל המרכזיות של מקומו של האדם היחיד בתורתו של הרב קוק, עם כל הנטייה האוטומטית לראות את תורת הרב קוק ככללית, במובן זה שהיא מתייחסת למרחב הגדול יותר, ראינו התייחסות משמעותית מאוד לאדם הפרטי, לתהליכים שהוא עובר, לכינון שלו את עצמו, לזהות האישית הסובייקטיבית שהוא בונה, וראינו עד כמה זה נקודה קריטית במובן הזה שזה זה המצע, זה התשתית, שעל גביו אני יכול להרחיב ולצמוח הלאה לתודעות הנוספות שקיימות, עד כדי המשפט המופלא שראינו אותו של אם אין אני, אין הוא, וקל וחומר שאין אתה, ודיברנו על הדבר הזה בהרחבה, התודעה הלאומית, התודעה הכלל אנושית, האלוקית אולי אפילו כשלב נוסף, הם כולם נדבכים, הם כולם שלבים על גבי השלב הראשון, והחשיבות היתרה והמרכזיות שנתן הרב קוק לתודעת הפרט, למקום האינדיבידואלי, למקום הסובייקטיבי ולהתפתחות שלו, יכול להוביל אותנו בקלות לקרוך את הרב קוק ולצרף אותו לכל מיני תפיסות ליברליות שוודאי היום נוכחות ומוכרות מאוד. כשהכרת הנתן כידוע, זה ההבנה שהפרט, האדם היחיד, הוא מי שנמצא במרכז, וחירות הפרט והמימוש העצמי הם הדבר הכי חשוב שיש, וכל ניסיון להכפיף או לחייב אותי להיות מקובע או מוגבל לאיזשהו חוק או לאיזושהי מסגרת, יש בה מחיר גדול מאוד של החמצה של המימוש הפרטי שלי, של פגיעה באותנטיות. והדבר הזה בא לידי ביטוי, אני מניח שלא צריך להרחיב על זה עכשיו את הדיבור וגם אין לנו זמן, אבל זה ודאי משהו שהוא מתגלה בצורה מאוד מאוד נוכחת בעולם שלנו, בשנים האחרונות, בדור האחרון. מה שעומד בהנחת היסוד הראש לטענה הזאת, זה ההבנה שהעיקר והיסוד המרכזי שעליו כל העולם עומד, זה שהאדם הוא ישות עצמאית, הוא ישות שעומדת לעצמה, ולכן כל פגיעה וכל פגימה בעצמאות של היחיד, היא המתת האסון הכי גדול שיכול להיות. ולכן נשמת אפה של התפיסה הזאת תהיה חירות הפרט. והעצמאות שלי כאדם, חופש, חירות, הם יסודי היסודות של הרעיון הזה. זה נכון אולי על העולם בכלל, בטח זה נכון בתוך המרחב האנושי. וכל פגיעה בחירות הפרט מערערת מבחינת התפיסה הזאת את יסוד היסודות, כמו שקראתי לזה קודם. לכאורה הדבר הזה מזכיר מאוד את מה שאמרנו קודם ביחס לרב קוק, שבאמת טבע איזושהי כניסה פנימה של האדם ושמירה על אותה אותנטיות, והנה לכאורה הם אומרים אותו דבר, אבל כמובן שלא. למה לא? וכשאני אומר לא, אני אתכוון במובן הזה שמי שיצרף את הרב קוק לטיעונים האלה, יפספס את האמירה הגדולה והמשמעותית שקיימת בתורתו של הרב קוק בהקשרים האלה, כי היא לא נותנת מקום לתמונה במלואה. כי התמונה שהרב קוק מצייר
בשאלת מקומו של הפרט, היא מרכיב בתוך מכלול שלם יותר. ואני מזכיר לכם ששבוע שעבר, הרב קוק ראה את השלב שבו האדם מתכנס לתוך עצמו, בונה את עצמו כשלב הכרחי, אבל מצד שני הוא גם מכיר במחירים שלו. הוא קרא לו חרשות, הוא קרא לו מלחמה, ומי שמנסה להנציח את הקיום האנושי רק סביב המעגל הזה, רק סביב זה שאני חג סביב עצמי, למעשה מנציח את המקום של האדם או דמותו של האדם בצורה חסרה, בצורה פגומה. הוא יוצר לו, שבוע שעבר קיניתי, אמרתי, הוא מייצר לו נכות, להישאר חרש. זה לא משהו שאנחנו, רוצים. ובאמת אנחנו יכולים לראות שהתפיסה הליברלית הקלאסית שבאמת חובקת וסובבת רק סביב האדם היחיד, בנתה בהרבה מובנים עולם שמשלם על הדבר הזה מחירים מאוד מאוד גדולים, כי בנתה עולם עם הרבה בדידות והרבה ניכור והרבה זרות, בדידות לאו דווקא מעשית, אלא יותר בדידות קיומית עמוקה. מי שמכיר, קרא את איש האמונה הבודד, הרב סולובייצ'יק מיטיב לתאר את התחושה הזאת בתחילת הספר. וזה הדבר ההרסני שנוצר מהתפיסה הזאת, והרב קוק לא מכוון אותנו לשם. ולמה הרב קוק לא מכוון אותנו לשם? הוא לא מכוון אותנו למקום הזה, כי אצל הרב קוק, אני חוזר על דברים שאנחנו כבר מכירים אותם, ואני חוזר ואומר את זה עכשיו, כי אנחנו במידה מסוימת סוגרים פה את הנושא, הרב קוק כל הזמן חזר ואמר לנו, יש לך כאדם כמה מעגלי זהות, אל תתקבע על מעגל זהות אחד. התביעה של הרעיונות הליברליים שרוצים לתת מקום לזכויות הפרט היא נכונה. הבעיה שלפעמים היא שופכת את התינוק עם המים, במובן הזה שהתביעה לזכויות הפרט ולחופש של הפרט לא צריכה לבוא על חשבון, או לבוא בצורה הזאת שהיא מבטלת כל מימד זהות אחר של אדם. ואם אני נשאר בתפיסה חד מימדית שהאדם הוא רק משהו אחד דל וקטן, ולא מבין של האדם, כמו שכבר ראינו ודיברנו כמה וכמה פעמים, יש לאדם כמה מעגלים. האדם הוא חלק חוץ ממנו כישות עצמאית, כאינדיבידואל, כסובייקט. יש לו גם מקום שהוא חלק ממשפחה, והוא חלק מקהילה, והוא חלק מלאום, והוא חלק מהאנושות, והוא חלק מהקוסמוס, אם אפילו תרצו לומר את ה... אם תרצו לקחת את זה אפילו יותר רחב. וההצטמצמות כל הזמן רק למימד האישי, ובחינת ה... אדם, ובחינת המימוש שלי, ובחינת הזהות שלי, רק דרך האפיק הצר הזה, היא פספוס גדול מאוד של תמונה אנושית הרבה יותר גדולה, והרבה יותר רחבה, והרבה יותר עמוקה ועשירה, ואליה הרב קוק מכוון. ולכן, לא יהיה נכון לצמצם את הרב קוק לסד, שמבקש לומר, האדם הוא יצור אוטונומי, תן לו את החירות הגמורה שלו, כי לפעמים בשילוב הזהויות הזה לפעמים גם נוצרות התנגשות, ולפעמים האדם יבוא לידי ביטוי דווקא במקום שבו הוא לא מממש את עצמו כאינדיבידואל, אלא בהיותו חלק מאיזשהו מעגל וממארג רחב יותר. והתמונה הזאת בונה תמהיל מאתגר, מורכב, אנחנו עוד מעט ניגע ברבדים נוספים של הדבר הזה, אבל זאת אני חושב התמונה המושלמת של זהות האדם אצל הרב קוק. ובאמת הנושא הזה אלינו, דיברנו עליו כמה פעמים, ראינו אותו גם דרך אגרות וגם דרך מקורות נוספים. וכחתימה אני רוצה שנקרא ביחד פסקה שמנסחת את הרעיון הזה בצורה היפה ביותר. היא מופיעה גם באורות הקודש תחת הכותרת שיר מרובע, ואני הבאתי אותה פה כבר מהמקור שלה, מקובץ זין. זה הפסקה הראשונה בעמוד. עכשיו תבינו למה קוראים לה שיר מרובע. יש שהוא שר את שירת נפשו, ובנפשו מוצא את הכל, את מלוא הסיפוק הרוחני במלואו. ויש שהוא שר את שירת האומה, יוצא הוא מתוך המעגל של נפשו הפרטית, שאינו מוצא אותה מרוחבת כראוי, ולא מיושבת יישוב אידיאלי, שואף למרומי עוז, ומתדבק באהבה עדינה עם כללותה של כנסת ישראל, ואימה הוא שר את שיריה, מצר בצרותיה, משתעשע בתקוותיה, הוגה דעות עליונות וטהורות על עברה ועל עתידה, וחוקר באהבה ובחוכמת לב את תוכן רוחה הפנימי. מתחיל הרב קוק מאדם שמוצא את השיר שלו בו עצמו, זה מה שבונה לו את החיות. יש אדם שלא מסתפק בדבר הזה, רוצה משהו שהוא קצת יותר גדול רק מהדמות הספציפית והמצומצמת שלי, ופוגש את זה דרך האומה. יש ויש אשר שר, ויש אשר תתרחב נפשו, אשר תתרחב נפשו. עד אשר שיוצא ומתפשט מעל גבול ישראל, לשיר את שירת האדם. רוחו הולך ומתרחב בגאון כללות האדם והוד צלמו,
שואף אל תעודתו הכללית ומצפה להשתלמותו העליונה. וממקור חיים זה הוא שואב את כללות הגיונותיו ומחקריו, שאיפותיו וחזיונותיו. אנושות, אוניברסליות, דיברנו גם על הדבר הזה. ויש אשר עוד מזה למעלה ברוחב התנשא, עד שמתאחד עם כל היקום כולו, עם כל הבריות ועם כל העולמים, ועם כולם אומר שירה. זהו העוסק בפרק שירה בכל יום שמובטח לו שהוא בין העולם הבא, פרק שירה לפי המדרש, שמספר לנו איך כל מרכיב בבריאה שר שיר, שיר הלל הקדוש ברוך הוא. זה מדרגה נוספת שבה האדם כבר הוא חלק מהעולם הגדול, אפילו לא רק מהעולם האנושי, מרגיש את הזהות שלו מתקיימת גם שם. ויש אשר עולה עם כל השירים הללו ביחד באגודה אחת, וכולם נותנים את קולותיהם, כולם יחד מנעימים את זמריהם, וזה לתוך זה נותן לשל חיים, כל ססון וכל שמחה, כל צהלה וכל רינה, כל חדווה וכל קדושה, שירת הנפש, שירת האומה, שירת האדם, שירת העולם, כולם יחד מתמזגות בקרבו בכל עת ובכל שעה. והתמימות, תמימות מלשון שלמות, הזאת במילואה עולה היא להיות שירת קודש, שירת אל, שירת ישראל, בעוצם עוזה ותפארתה, בעוצם עמיתה וגודלה, ישראל, שיר אל, שיר פשוט, שיר כפול, שיר משולש, שיר מרובה, שיר השירים אשר לשלומו, למלך שהשלום שלו. שלום כמה שיכול לצרף את מכלול ההיבטים ואת מכלול הפנים יחד, והנה השיר המרובה שהרב קוק מבקש מאיתנו לשיר, שיר שמתייחס לכל המעגלים שמגדירים אותנו. אני כאדם נכלל ונוגע לא רק בהיבט האישי שלי, אלא בהיבטים נוספים, ואני צריך לנסות ולשיר את השיר הזה. את אותו שיר מרובה, שיר מורכב, שיר שנוגע בצדדים השונים שלי, ולתת לכל אחד מהם מקום. זה נכון שלפעמים גם נוצרים התנגשויות, לפעמים נוצרים חיכוכים, זה מורכב, זה מאתגר, אבל זאת התמונה השלמה של הזהות שלי כאדם. בעניין הזה אמרתי קודם שאני אזכיר כמה דברים לזכרו של הרב מנחם, אז אמרתי את זה גם לחבר'ה בכיתה שלי אתמול בבוקר. הרב מנחם היה אוהב לומר על עצמו שהוא מרכזניק. כך הוא היה אומר על עצמו, באמת גדל ולמד במרכז אצל הרב צבי יהודה. ואם יש דמות שאפשר לראות איך היא באמת, לא רק כסופרלטיב, לא רק כמליצה, אלא בעצמה יכולת לראות שהיא שרה לא רק את השירה הפרטית שלה, אלא היא באמת חיה ונושמת גם מעגלי זהות נוספים, זה היה אצל הרב מנחם. ואיך אנושיות לא סותרת לאומיות. איך אתה יכול להיות קנאי לעם ישראל, ובכל זאת לאהוב כל אדם, ולהיות אדם עצמאי מאוד, עם עולם אישי פנימי מאוד עשיר, ובאמת להיות מזוהה עם הדברים האלה, לא באופן שמוחק את האני שלי, שמבטל אותו בצורה כזאת שאין לו מקום, אלא אני, עם כל המיוחדות שלי, נמצא בתוך מארג חיים הרבה יותר רחב וגדול, ואני חלק מציבור, ואני חלק מעם, ואני חלק מעולם, ואני חלק מאנושות, וכל הדברים האלה ביחד מתכנסים בדמות אחת, בשיר אחד שבאמת, אני חושב שאין הרבה אנשים שמצליחים לשאת ולהכיל את הדבר הזה בצורה כל כך כל כך מרשימה, והרב מנחם בהחלט היה אחד מהם, שוב, היה צריך לפגוש כדי באמת לראות את זה. כן. שהרב קוק מדבר על להיפטר מהפחד מהמוות, הוא מדבר על התחברות אל הלאום. אז השאלה, האם הוא מדבר על לאום בגלל שזה הדבר הבסיסי כמו שלמדנו בעינייה, או שלאום שונה, כאילו שבאמת בן אדם במדרגה יותר גדולה יכול באמת להתחבר לכל ה... אז נושא המוות הוא נושא מופלא ומרתק ביחס לרב קוק, אפילו הרב הנזיר בהקדמה לאורות הקודש אומר, ונשגב עניינו, יש יחידה שלמה באורות הקודש ב' שקוראים לה חיים עד העולם, ושם דווקא נראה שההתמודדות או היחס של הרב קוק למוות קשור כבר לשיר הרביעי שקיים כאן, לחיים האינסופיים שקיימים בעולם, וזה מוביל אותו באמת לאמירות פלאיות, אז שהמוות הוא חזיון שווא, תומתו היא שקרו, אבל זה נושא כשלעצמו, אני לא ניכנס אליו עכשיו. פעם כתבתי על זה, נכון, הזכרתי לפני כמה זמן את המוצג הארכיוני שנקרא הביאה 1, אז נראה לי שבאיזה הביאה 6, שזה משהו שהוא כבר יותר קרוב להיסטוריה הקרובה, גם קצת רחוק, אז כתבתי פעם על זה מאמר, גם קצת בהשוואה
פילוסוף שקידש את המוות, מרטין היידגר, אבל זה כבר נושא אחר. טוב, בואו נמשיך בענייננו, ואת הדברים שדיברנו עד עכשיו, אני רוצה לקחת ולחדד, קצת יותר להעמיק בהם, קצת יותר לפתח אותם. הזכרנו קודם את ההתעסקות שלנו בתודעת הפרט, במקום האישי, במקום האינדיבידואלי שלי, ואמרנו קודם שהביטוי המובהק למקום הפרטי שלי זה אותה תודעת חופש שאליה אני שואף. תודעת חירות שלא כבולה, שלא משועבדת לשום דבר. ואנחנו פוגשים באמת בעולם הרבה פעמים את אותה טענה ואותה כמיהה לחופש, כמיהה שלא פעם גם לכאורה מוצגת כמה מה שדורש ממני בעצם להשיל או אפילו לזרוק את כל מה שכבר נמסר, כל מה שהגיע בדורות שלפני כן, כדי שאני אהיה משוחרר לגמרי, לא יהיה משועבד ולא יהיה קבול לשום דבר, אלא יוכל לגלות את האותנטיות הפנימית שלי בצורה טהורה. ואני רוצה שאנחנו נתחיל טיפה לעיין במושג החופש ובמושג החירות, ועוד מעט הדבר הזה יגלגל אותנו גם קצת לתוך פסח, כי הרב קוק נוגע כאן בנקודה שאני חושב שגם היא מאוד משמעותית בשאלה מהי בדיוק הגדרת חופש, או מה זה בדיוק אומר להיות אדם חופשי, ולפעמים האופן שבו חופש מוצג לנגד עינינו, היא תפיסה קצת חסרה או חלקית של הדבר הזה, והרב קוק מבקש מאיתנו לראות את תמונת החופש בצורתה השלמה יותר, ותראו את הדברים שאומר הרב קוק במקור הבא, בקובץ א', פסקה ת' קוף קפטט. אומר הרב קוק ככה, חופש המחשבה בצורתו הרגילה, הוא יותר שעבוד המחשבה מחופשתה. נשמע מוזר, נכון? איך חופש מחשבה הוא יותר שיעבוד? שימו לב, נדייק בדברים, הרב קוק אומר, חופש המחשבה בצורתו הרגילה, כלומר, איך שאנחנו לרוב תופסים חופש, בואו נמשיך ונראה למה הכוונה, כי על ידי הלהיטה אחר החופש המורגל, מתרחק האדם מכל המון מחשבות האמת, שהם נובעים מאוצרות הגדולים של חופש העליון שבמחשבה, שנפל לנו למורשה. מה אומר לנו כאן הרב קוק? מה הבעיה הרבה פעמים עם מי שדורש חופש? שמה הוא לא מוכן לקבל? את העבר, את המורשת. הוא לא מוכן לקבל את מה שאומרים לו, נכון? למה הוא לא מוכן לקבל? יש לו את האמת שלו. הוא רוצה להיות חופשי, לא להיות כבול לשום דבר. מה קורה אבל לבן אדם כזה? מה בעצם הוא יצא, הפך את עצמו? הוא מבטל על חץ, על חלק גדול ממנו. הוא כובל את עצמו למרכיב מסוים. הוא אומר לעצמו, אני רוצה להיות חופשי. להיות חופשי זה מבחינתי אותם זכויות פרט, או אותו מימוש עצמי שלי שמתחיל ממני, לכאורה נטול הנחות יסוד, לא מתבסס על שום דבר שנאמר לי מבחוץ, אני לא צריך להקשיב עכשיו לא לתכנים, לא לרעיונות, לא למסורות שאני מקבל לפני כן. כשאדם עושה את הדבר הזה, הוא מתיימר לומר שהוא מגיע לחופש, כשלמעשה הוא מתקבע לתוך העולם שלו. זה נכון שהוא נותן ביטוי מאוד משמעותי למקומות שהוא רוצה לעורר בעצמו, הוא כפרט, הוא כיחיד, כסובייקט נפרד מכל הסביבה, אבל בזה הוא מפספס דברים שהוא יכול לקבל גם ממי שנמצא מצידו הימני ומצידו השמאלי, מלפניו ומלאחוריו. במובן הזה, מה זה? יש החופש בעצם זה להיחשף, לפתוח את עצמך כמה שיותר, בדיוק. אומר הרב קוק, חופש המחשבה בצורתו הרגילה, בהרבה מובנים, הוא לא באמת חופש. הוא למעשה שם קוד או כיסוי, לעמדה מסוימת, לעמדה מחשבתית מסוימת, שלא נותנת מקום לעמדות אחרות, ואז האדם קלו בעצם בתוך עצמו, תקוע בתוך, רק בתוך התפיסות הספציפיות שלו, הוא רוצה כל הזמן להמציא את עצמו מחדש, הוא רוצה להמציא את הגלגל, אבל אז עוד פעם הוא מקובע לזה שמה שהוא צריך כל הזמן זה את החדשני, או את הנקי, והוא מפספס מסורת או בשורות שיכולות להתקיים גם בעולם שהיה קיים לפניו, שעבר מדור לדור. במובן הזה, ועוד רגע נראה את הרב קוק מנסח את זה בתוך הפסקה, מה זה אומר להיות אדם חופשי? אדם חופשי זה לא אדם שמתעלם
ממה שנאמר מימין או משמאל, או ממה שהוא מקבל במסורת, או מדברים שנמצאים מחוץ לו, אלא להיות חופשי באמת, זה לא להיות מקובע, במובן הזה, לאף דוגמה ולאף תבנית. זה היכולת שלי להיות קשוב ולרצות לשמוע את הטוב, לרצות לקבל את הדבר שנראה לי נכון, נכון ואמיתי, בכל האספקטים, בכל המישורים, בכל הזוויות ומכל הכיוונים. עוד פעם, כמובן זה נכון גם בצד ההופכי, זה לא שהאדם צריך להיות רק דקלום של הדברים שהיו קיימים לפניו, אלא יש בו גם את המרכיב שלו כפרט עצמאי וייחודי, אבל הוא לא, אדם לא יכול לומר, מה שאני רוצה זה רק מה שהתחדש לי פתאום עכשיו, פתאום היום. ובלי הדבר הזה, אני משועבד, אני כבול לדברים שהיו קיימים לפני כן. כשאני רוצה את אותה בקשה כנה, את אותה בקשה אמיתית שמלאה בחיפוש עמוק, אז אני אפנה את המבט שלי לכל הכיוונים, אני אפנה אותו גם אחורה. לא כל מה שנאמר לפניי הוא בהכרח לא נכון, ולהתקבע רק על מה שנמצא בתוכי עכשיו, היא טרגדיה גם במובן הזה, כי האדם למעשה מאבן את עצמו ולא מאפשר לו להיחלץ מהמסגרות המצומצמות והקטנות שלו, ונשאר רק בתוך השטנצים שהוא עובד בהם, או בוחן את הדברים רק דרך השאלה, אם אני אפעל כך וכך, איך זה יגדיר אותי, או מה זה אומר עליי? הרב קוק אומר חופש דעות אמיתי, הוא חופש מחשבה אמיתי ליותר דיוק, הוא חופש שהאדם פועל בו בצורה פתוחה לחלוטין, ושנייה אחת בו רק נמשיך ונראה את מה שקורה בהמשך הפסקה, ואז ניתן עוד זמן להתייחסויות ולשאלות. מחפשי, זה צריך להיות, כן? משון חופש. מחפשי המחשבה היותר גדולים בעולם, הם גדולי עולם, שפדו את עצמם מכל הצרות הרוחניות והגשמיות של העולם, ושאלו בכוחם הגדול עד כדי להיות גואלים בטובם את העולם כולו. ההרגל של המחשבה צריך להיות באופן שווה על כל חדש ועל כל ישן, ולהכיר כל דבר על פי ערכו. חופש מחשבה אמיתי זה שאני פתוח באמת. הלב שלי פתוח לא רק במובן האידיאולוגי שאני אומר שאני פתוח, והרבה פעמים אפשר לראות אנשים שהם אולי פתוחים באידיאל, הם לא פתוחים בנפש, הנפש שהם לא באמת פתוחה, לא קשובה למה באמת נכון, מה באמת טוב, אלא ננהלת כבר על נתיב מסוים, חדש, ישן, הכל אומר הרב קוק, להכיר כל דבר על פי ערכו. הבירור שלי הוא בירור אמיתי, בירור ישיר. ושלא להזניח את המשקל של כל חיי המחשבה מכל הצדדים שיוכל לשקול אותם בהם. במעלה זו והדרכה כזאת יגיע האדם לאותו עולם האור, לאותה החירות המוחלטת שמטרתה העליונה של ההוויה כולה היא נעוצה בה לשכלל. סליחה את היצירה הנכבדה כל כך, שרוח האדם מתאחד ברוח העולם כולו, ושההכרה הזאת שהוא רוח כללי להוויה וכוח פועל נכבד מנשמת העולם, הולכת ומתחברת לו מידי גודלו, וכל אשר יגדל רוחו, יגדלו מעשיו ותעצם גבורתו. שוב, אני לא נכנס פה עכשיו לכל החזון שהרב קוק מציג פה, ואחר כל החירות המלאה את לבבם של תארי רוח וצדיקי עולם, יודעים הם שהשמיעה בחדש תמיד בו תבוא לפי אותה מידה של השמיעה בישן. מה הרב קוק מדגיש לנו כאן, חוזר ומדגיש לנו כאן, גם במשפט הזה? אפשר לראות את זה כאיזון, במובן הזה שאל תהיה רק חדשן, אלא תהיה גם שמרן, אבל אני לא חושב שזה, בזה מתמצים הדברים של הרב קוק כאן. כאיזון זה להגיד, אל תרוץ מהר מדי קדימה, תלך גם קצת לאט, אל תיתן לסוסים לדהור, שיהיה לך גם בלמים טובים. זה לא לגמרי מה שהרב קוק אומר כאן. בואו נדייק שוב בדברים שלו. החירות שאליה שואפים אותם מתעוררי רוח וצדיקי עולם, יודעים שאותה חירות תבוא באמת, כשאני אשלב שמיעה בחדש עם השמיעה בישן. הרב קוק לא אומר את זה כי יש בך צד חופשי ויש בך צד מקובע ותאזן ביניהם.
ותיצור את המינונים הנכונים, אלא דווקא מתוך התפיסה שמחפשת חירות, שמחפשת חופש מחשבה, שמחפשת את הפתיחות בצורתה, בצורתה המלאה, שרואה ממש את ה, כמו שדיברנו שבוע שעבר, החירות היא נשמת אפנו, רוח אפנו המשיח, זה דווקא אם האדם קשוב לכל המעגלים שנמצאים סביבו, והוא יודע גם לשמוע בחדש וגם לשמוע בישן, והוא לא ישר נוהה אחרי החדש, כי הוא בטח הנכון והאותנטי, ומה שנמצא מאחוריי, אז אני יכול להתייחס אליו בבוז, כי הוא ארכאי והוא מקובע, ומה אני צריך להיות מקורקע ומשועבד לאיזשהם דברים אחרים. אומר הרב קוק, תקשיב, תהיה פתוח באמת. והפתוח תהיה, הפתיחות שלך תהיה גם בשמיעה לחדש, וגם בשמיעה לישן. תהיה קיימת בשני הצדדים האלה, בשני הצדדים האלה ביחד. זאת כמובן עבודת חופש שהרבה יותר מאתגרת. כי היא טובעת ממך כל הזמן שלא לשקוט על השמרים. יש לך עבודת ברור שאתה צריך לעשות, ואל תישאב ואל תתקבע לאף צד. אל תטיח ביקורות אוטומטיות במה שחדש, ואל תבוז לדבר הישן מהצד השני, אלא תגיע בעיניים פקוחות, באוזניים קשובות, בהסתכלות כנה ואמיתית לכל הצדדים, ואז אתה תהיה באמת חופשי. אז אתה תהיה משוחרר מכל תבנית שאתה יכול להתקבע אליה. מהרב קוק, וכל התקלות הבאות לאדם ולעולם בחיי הרוח, שסיבוכיהם מעכבים את עוד החיים כולם, לכל פריטיהם, איננו בא כי עם הפניית הלב מן הישן, לאותם האנשים שהחדש דופק על פתחי לבבם תמיד. יש אנשים שיש להם בקשה להתחדשות, ואומר הרב קוק, הם מפספסים, כשהם לא מבינים שחלק מההתחדשות שלהם תבוא גם על סמך דברים ישנים. מזכרתי קודם את הרב מנחם, אין דוגמה טובה ממנו לדבר הזה. איש החופש המובהק, שהחופש שלו התבטא גם בשמרנות שלו, ובמסורתיות שלו. וחופש זה לא רק להיות אני עצמי, אני מניח שכולם פה בשבי, תחוד היורצייט, עשו ככה, למדו משניות וגרסו קצת צדיקים מספרים על עצמם או משהו כזה. נכון? צדיקים מספרים על עצמם מפוירש, ממש בתחילת הספר, נכון? שהוא תמיד מתבדח על הרווקים, שהרווקים חושבים שהם חופשיים, אבל בסוף הרווק תקוע כן, חסידים צוחקים בזה. כן, כן, אמרת צדיקים. צדיקים מספרים על עצמם. צדיקים מספרים על עצמם. סליחה, סליחה. ילדים מספרים על עצמם, זה חיים ולדר. כן. צדיקים מספרים על עצמם, זה חדש. זה חדש. אז כן, חסידים צוחקים מזה, סליחה. נכון, שם זה, על זה הוא מדבר. על איך להיות נשוי, זה החופש האמיתי. ולא להיות הרווק, נכון? חופשי זה לא לגמרי לבד. זה מתחבר למה שראינו עם העיקר של הרב מאזיר? נכון. גם שם סביב הסיפור של הענפה ראינו את אותו דבר, נכון? גם שם הרב קוק טען בדיוק את אותה טענה, שאין חידוש נטול הקשר. אין כזה דבר. החופש האמיתי שהאדם יכול לעורר ולהצמיח בתוכו, הוא דווקא חופש שמכיר בדברים שעליהם אתה שעליהם אתה יושב, כאן זה אפילו צעד נוסף קדימה, הוא באמת בא ואומר, זה לא רק שיש לך איזשהו נדבך שאתה יושב על גבה, ומפה והלאה אתה יכול להמשיך ולהתקדם, אלא שגם תסתכל אחור, ההסתכלות שלך אחור היא חלק מתהליך השחרור שלך, היא חלק מתהליך החופש שלך, לא רק אחור, גם קדימה, גם לצדדים, תהיה ערני, תסתכל כל הזמן, תבחן, אבל זאת הצורה האמיתית שבה יכול שבה יכול להתגלה החופש, ואת כל הפסקה הזאת מתמצאת הרב קוק בפסקה קצרצרה בפנקס סי, שוב מהספר החדש שיצא אך לא מזמן, אומר הרב קוק ככה, הפתגם של חופש המחשבה, באותו עמוד למטה, הפתגם של חופש המחשבה נעשה מקולקל ומסורס. למה? מפני שמשתמשים בו עבדי המחשבה במלחמתם נגד עבדים אחרים. וזה ניסוח קצר ומדויק של מה שאנחנו פוגשים הרבה פעמים גם בעולם שלנו, בשם אלו שרוממות החופש בגרונם. כשהם מדברים על פתיחות או על חופש מחשבה, הרבה פעמים זה פתיחות למחשבה שלהם. כן? או חופש
למחשבה שלהם, ואומר הרב קוק, יש פה החמצה עמוקה של מה זה חופש המחשבה. אם מישהו אחד אומר חופש המחשבה, זה לא להיות כמוהו, אלא בוא תהיה פתוח, כלומר, תחשוב כמוני, הוא מפספס את זה שיש באמת עוד כיוונים אחרים שבהם צריך לחשוב, זה עבדי מחשבה אחת ועבדי מחשבה אחרת. וחופש מחשבה אמיתי זה אותה נקיות שבה אני פונה לכל הצדדים שעומדים למולי. שוב, כמו שאמרתי קודם, ודאי שזה חופש הרבה יותר מאתגר, אבל זאת בקשה אותנטית, זאת בקשה אמיתית שמגיעה מתוך רצון עמוק לחופש ולא רצון לאשש עמדה מסוימת. גם לא את העמדה החופשית. כי חופש, עם כל הפרדוקסליות שיש בדבר הזה, חופש אמיתי כולל בתוכו גם מרכיב של מסורת, גם מרכיב של קיבעון, גם מרכיב של שמרנות. אתה צריך להכיר את מכלול הבתים שלך, וזה כמובן מצטרף לדברים שאמרנו קודם, במובן הזה שאתה חייב לזכור שאתה יצור מורכב שכולל בתוכו היבטים וצדדים שונים. כן, שחר. רק כאילו, לרב קוק מאוד ברור שחופש זה סתם, כאילו, מי אמר שחופש זה דבר חשוב? מה זה האידיאליזציה הזאת של החופש? יש חופש, יש מישהו שלא חופשי, אז זה משנה. אז עוד רגע אנחנו נעבור אולי לפסקה שתסביר למה הוא רואה את החופש כדבר כל כך חשוב. אני כן ביחס לשאלה שלך, ואנחנו עוד רגע נראה את זה, בא לידי ביטוי במקור נוסף, כשנעבור לדבר קצת על פסח, נראה שהרב קוק בא, אצל הרב קוק חופש, זאת מדרגת C. זה לא מצב הבסיסי. כלומר, יש אנשים שהם לא חופשיים. יש יצורים בעולם שהם לא חופשיים. לא צריך להיבהל מזה. עוד רגע נדבר על זה שחופש זה עניין יחסי וזה עניין דרגאי. יש מינונים שונים של חופש. כן, מבחינת הרב קוק, עוד רגע נראה מה זה החופש המוחלט, ולכן נוכל להבין למה לשם אנחנו רוצים לחשוף. אבל הרב קוק גם יגיד, יש פה תהליך, ולא צריך להיבהל. יש, בהקשר הזה, יש לרב קוק איגרת, אני מספיק ללמוד אותה בקיץ, איגרת מעניינת, קצת מורכבת, יכולה להיות קצת תאונה, בטח כשקוראים אותה בקריאה הראשונה, של הרב קוק ביחס לרעיון של עבדות. אבל אני לא רוצה כרגע להיכנס לעובי הקורה בעניין הזה, הרב קוק פורס שם בצורה קצת יותר רחבה, נקודה אחת שאולי יכולה להתבהר, וזה שמבחינתנו העבדות זה הקטסטרופה בהתגלמותה, נכון? כי בן אדם הוא לא חופשי, נכון? ופה אנחנו צריכים לתהות בינינו לבין עצמנו, האם אדם שהוא לכאורה חופשי, כי יהיה לו אדון רשמי, אבל הוא עובד במפעל נייק באינדונזיה בשכר של דולר ביום, ואין מי שידאג לו, והוא גר אחר כך ברחוב, זה בהכרח, אבל הוא חופשי, זה בהכרח מצב מתוקן יותר ומוסרי יותר, מעבד שגר אצלך בבית, וקנה לו עבד, קנה לו אדון, נכון? במובן זה שאתה צריך לדאוג לו לכל צרכיו. אז פעם שעברה, על העבד שלא שומע. מה זה? הזכרנו גם פעם שעברה באמת את הסיפור של רציעת האוזן, מול העניין של החירשות, נכון? זה נשמע קצת שהוא החופש, כאילו, גם ההיכרות, בעצם זה, כאילו, האם זה חופש באמת או זה, החופש זה היכרות בזה שאתה בעצם לא חופשי, כאילו, יש איזשהו, סתם היום באיזה פילוסופיה מסוימת שהלידה עצמה, כאילו, היא מגדירה עצמך כיצור, כאילו, כל העולם שלך לא באמת בחרת להיכנס עליה, אז בזה שאתה רואה שלא, גם זה משפיע עליך, גם זה משפיע עליך, ולהיות בזה, אז כמה זה להיות חופשי וכמה זה פשוט להודות בזה שאתה לא באמת להכיר בה, שהאדם הוא לא באמת חופשי. שהוא לא באמת חופשי. אוקיי. אז אני מצרף רגע את השאלה שלך כבר לדברים של שחר, ולתהיה העקרונית שהיא תהיה נכונה. אמרתי, התפיסה המודרנית הקלאסית רואה באמת בחירות הפרט את נשמת אפה. אפשר באמת לשאול, האם זה בהכרח דבר נכון? האם הדבר הזה ייטיב לעולם? לרוב, עוד פעם, בשם חופש המחשבה, לא נותנים לשאלות האלה כל כך להישאל, בטח לא להישאל בכל, אבל זה ודאי משהו שהוא נכון. אני כבר אומר, אתם צריכים לשים לב שתפיסת החירות של הרב קוק, ונחבר את זה קודם לשיר מרובה שראינו, החירות והחופש שהרב קוק מדבר עליו, הוא לא בהכרח דווקא של חירות הפרט. למה?
כי מראש האני שלי, גם אתה רוצה לייצר אותו כדבר חופשי, מורכב מכמה מימדים, מכמה מעגלים. ולכן התמונה היא מראש תמונה יותר מורכבת. ולכן גם באמת החופש שלי הוא בהצטרפות שלי, למשל, אולי לקהילה או לעם. ויש משהו ברגע שאני מצטרף לקבוצה גדולה יותר, שמשעבד אותי כפרט, נכון? אבל יכול להיות שהוא משחרר אותי. ושוב אני חוזר לדוגמה הקלאסית של הרב מנחם, על זה של להיות נשוי. זה באמת להיות חופשי יותר מאשר להיות רווק. כי זה מצד אחד מחייב אותך, זה כובל אותך מלעשות כל מיני דברים שהיית רוצה לעשות בתור אדם נטול ממסד, מצד שני זה תוקע אותך שם. ולא ממשור לך פתיחה לדברים נוספים, אבל אני באמת רוצה טיפה להתקדם כדי שנוכל להשלים את התמונה, ובאמת שיש עוד הרבה מה להרחיב בעניין הזה, נושא החירות והפרט שאנחנו מצמצמים אותו פה, דיברנו על זה קצת שבוע שעבר, אנחנו מדברים על זה עכשיו, הוא נושא שאפשר להיות נידון בהרחבה יתרה, לא רק, גם ברב קוק עצמו הוא נושא אדיר, ודאי אם תסתכלו אחר כך במפתח לכתבי הראיה, תסתכלו במילה חופש, תראו הפניות לכמה פסקאות יש שם, אפשר רק סביבו לבחון במשך איזה חודשיים, שלושה את הנושא. אנחנו מנסים בכל זאת לתפוס קמצוץ, ואידך כמובן יהיה זיל גמור. אז בואו ננסה גם לראות איך הדברים קשורים לסיפור של פסח. ופה אולי כהמשך לשאלות של שחר ושל אשר, אני זוכר שתמיד היו באים ואומרים שבפסח עם ישראל יצא לחירות. לא רק במובן הזה שהוא השתחרר עכשיו מהמצרים, אלא שהוא גם הפך להיות עבד של הקדוש ברוך הוא. נכון? אחד מלשנות הגאולה, מתוך ארבע לשנות גאולה, שהם אחד מאבני היסוד של פסח, יש, נכון? רוצלתי והצלתי וגאלתי ולקחתי. עכשיו אתה אומר לעצמך, רגע, רציתי, הצלתי, גאלתי, אני מבין שזה לשנות של גאולה, השתחררתי ממצרים. מה בין זה שהקדוש ברוך הוא לוקח אותנו לבין שחרור? עכשיו לבוא ולהגיד, אז אני עבד של הקדוש ברוך הוא, אז אני משוחרר, תמיד הייתי שומע את הדבר הזה, זה היה מכעיס אותי. הייתי אומר, כמו ששחר אמר, אז תגיד שאנחנו עבדים. בוא נגיד שאנחנו עבדים. מה, זה כל כך נורא להיות עבד של הקדוש ברוך הוא? זה היה נשמע לי תמיד איזה משהו מתפתל ומתפלפל. לבוא ולהגיד, כן, אנחנו חופשיים בזה שאנחנו עבדים. בוא נגיד שאנחנו עבדים. לא נורא להיות עבד של הקדוש ברוך הוא. אנא עבדא דקודשא בריך הוא. מוכן להסתדר עם הדבר הזה. מה הקשר בין העובדה שאני עכשיו יוצא ממצרים והופך להיות עבד של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא לוקח אותי תחת כנפיו או תחת חסותו, לבין רעיון החופש? עבודה של עבד היא עבד עם מטולה כל בחירה, אז כאילו, לא יודע, אין שום מהות לזה שהקדוש ברוך הוא נהיה לי בבחינה הזאת. יש משמעות. רק כעבדים? בסדר, אפשר. עוד פעם, אם זה ככה, אבל בואו נגיד את הדברים לשורם. מה בזה שאנחנו פתאום נטלים, נאחזים בקדוש ברוך הוא, פותח לנו באמת את מימד החופש. והדברים האלה במשך תקופות ארוכות היו מטרידים אותי, עד שהגעתי לפסקה הבאה. פסקה שמופיעה גם באורות הקודש, באורות הקודש ג', ושוב כדרכנו הבאנו אותה כאן ממקורה, מקובץ א', הוא אומר, הרב קוק ככה, הבחירה במילואה לישראל היא נתונה, זה בתור איזושהי כותרת, בואו ננסה להבין למה. מראשית היצירה, מתחתית מדרגותיה עד רומה, הולכים האופיים ומתבדלים זה מזה בתוכן של חופש עצמותם, שהוא חופש רצונם. מפלאות תמים דעימו שכל בריאה הרי נגאלת ממאסר העבדות, כלומר מכבלי ההכרח והיעדר החופש הבחירי, לפי ערך השיווי הפנימי שלו. בוא נסביר רגע את הדברים. מתייחס כאן הרב קוק לזה שאנחנו רגילים לחלק את העולם למה שנקרא דצחם. מה זה דצחם? דומם, צומח, חי מדבר. אומר הרב קוק, ההבחנה
בין דומם לצומח, או בין צומח לחי, או בין חי למדבר, מתבססת על השאלה, מה מידת החופש, מה מידת החירות שיש לאותו יצור. עכשיו, עוד לפני שנסביר למה הכוונה ביחס לדצחה, כבר כאן אומר הרב קוק, עיקרון שהוא עיקרון חשוב. חופש הוא לא עניין מוחלט. חופש הוא עניין הדרגתי. הוא עניין יחסי. יש מעגלים בתוך העולם שלנו של חופש שהולכים ומתרחבים יותר ויותר. אז בדומם אני יכול, אולי אפילו יהיה לי קשה לראות איזה מידה מסוימת של חופש יש לו. נכון? האבן יושבת על הקרקע בלי שום תזוזה. אצל הצומח אני כבר יכול לראות מידה יותר גבוהה של חופש, אולי בהיבט של, פחות בהיבט הפרטי, אבל כן בהיבט של הסוג. הנה הפרח יודע להיפתח בבוקר, להיסגר בערב, העץ יודע להשיל את העלים או להצמיח אותם. יש פה איזושהי בחירה במובן מסוים אצל העץ, היא עדיין חלק מהסיפור של החוקיות. אנחנו יכולים לראות בצורה קצת יותר טובה את המקום של הבחירה כשאנחנו מגיעים לחיות, נכון? חיה כבר לא רק כחוק, אלא כבר כיצור נפרד, כיצור פרטי, היא יכולה לבחור אם היא רוצה עכשיו לאכול, אם היא רוצה עכשיו לישון, אם היא רוצה ללכת, אם היא רוצה להישאר. יש לה ברירה, נגיד את זה ככה, כלומר, יכולה להבדיל בין שתי אפשרויות. אז הנה, החופש הולך ומתפתח, יש אותו במינונים שונים, בדרגות שונות, משלב לשלב. וכמובן שהחופש, החירות, מתגלית בצורה האולטימטיבית שלה כשאנחנו מגיעים לאדם. ואת זה מכנה הרב קוק, שהחופש הבחירי מתגלה אצל האדם לפי ערך השיווי הפנימי שלו. ככל שאני מודע יותר לעצמי, חי בתודעה יותר ערנית, יותר פעילה, יותר עמוקה, אני בוחר יותר. אני לא נוהה אחרי הפרסומות שמוכרים לי, אני לא נוהה אחרי טרנדים קבוצתיים, אני לא כפוף בכך לאנשים שאומרים לי, תעשה ככה או תעשה אחרת, או לאיזשהם צרכים נמוכים שקיימים אצלי כאדם, נכון? אני משוחרר מכל הדברים האלה, ולאט לאט ככל שאני יותר ויותר מודע, החופש גדל. ואני מרגיש שאני יותר ויותר עצמאי. לא נתון באף מסגרת, לא נתון באף תבנית. אז ככל שכן אומר הרב קוק, שאצל האדם לפי ערך, החירות נמדדת לפי ערך השיווי הפנימי שלו. ככל שאני מודע יותר, אז הבחירות שלי הן עמוקות יותר, הן חופשיות יותר, ולא נגזרות מדברים אחרים. אבל, אומר הרב קוק, אומר באמת, בחוג האנושי נתרחבה אותה התכונה של החופש ביותר, אבל לא בכל מילואן. עדיין אין חירות אמיתית בעולם, אין העולם גאול עדיין מכבליו העבדותיים. אדם יכול לבחור, אבל בסוף, גם כשאני אבוא ויתבונן עכשיו באדם, וזה מתחבר אולי לדברים שאשר אמר קודם, סוף כל סוף, מה אני יכול להגיד? אתה לא באמת חופשי, נכון? אני רוצה לעוף, אני יכול? לא. הגוף שלי מכתיב לי מה אני יכול ומה אני לא יכול. הפיזי או הביולוגי מכריח אותי. לא רק הפיזי והביולוגי, אלא גם הפסיכולוגי, נכון? יבוא הפסיכולוגים, הפסיכיאטרים אולי מכיוון אחר, טוב, זה מתחבר לביולוגי כבר, אבל יבואו ויגידו, יש לך לא מודע. אתה חושב שאתה בוחר, אבל לך תדע מה באמת מניע אותך מבפנים. יבואו האנתרופולוגים, יבואו הסוציולוגים, ומה יגידו? אתה תוצר של הבניות חברתיות, נכון? חיית בתקופה מסוים, אז אתה חושב ככה. איך יכול להיות, הנה, אתה מסתכל על אנשים שחיו פעם, חשבו אחרת, איך זה יכול להיות? יש הקשר לחברה, יש הקשר למרחב. אז האדם עומד ורואה את כל הדברים האלה, מצד אחד הוא חווה חוויית בחירה,
נכון? הנה, הוא חש שאני בוחר, אני יכול לבחור להרים את היד, לשתוק, לדבר. מצד שני, אני מסתכל קצת יותר פנימה, אז אני אומר, רגע, אני חופשי? אני באמת חופשי? ועל זה אומר כאן הרב קוק, עד כמה שהבחירה היא משהו שהוא הדרגתי, ואפשר לעלות ולהתפתח בו, בסופו של דבר, אם אני אנסה לחפש בתוך העולם שלנו, בתוך העולם האנושי, כן? כי האדם הוא פסגת הבחירה בעניין הזה, מקום שהוא נקי וטהור, שלא נובע משום אילוצים או משום תבניות קודמות, עוד פעם, חברתיות, נפשיות, ביולוגיות או כל דבר אחר, זה מקום בלתי אפשרי. אין לכאורה, אין לגמרי בחירה. חוזר הרב קוק ואומר, אז אומר, אין העולם גאול עדיין מכבליו, עבדותיים, אבל מדרגות, מדרגות יש. עד כמה כל אישיות קונה לה בטוב נטייתה, במעשיה ושיפותיה, את בחירתה וחופשה העליון. אומר הרב קוק, כן, יש מדרגות, אבל בחירה גמורה בעולם הזה, לכאורה, לא תצליח למצוא. הדבר הזה בוודאי, כתחושה קיומית, יכול ליצור תסכול או מצוקה מאוד גדולה, בטח ובטח אם האדם כן רוצה להרגיש חופשי. יש פה, אני מפת קוצר הזמן לא נכנס להמשך הפסקה פה, החלק הראשון שלה, שעובר לדבר קצת על הדבר הזה כמו שהוא מתבטא בציבורים ובעמים, נשאיר את זה כרגע בצד, ונדלג הלאה ונראה איפה כן חושב הרב קוק שיש לי יכולת להגיע לחופש מוחלט. לא למדרגות של חירות, לא לחירות יחסית, אלא לחירות אמיתית, חירות גמורה, גמורה לחלוטין. אומר הרב קוק ככה, ישראל נתנסו לחירות ביציאת מצרים. זאת היא חירות עליונה, שחרור הרצון, חופש האופי, והיא התכונה יותר עליונה, ראויה להיות מתממת מלשון משלימה, את כל העולם באור חירות העליון, שהוא צריך להיות הולך ונקנה, עד שבה התכונה העליונה מכל שאיפה שבחירות, שהיא המבוטאה בהעבדות האלוהית של השם אלוהי ישראל, עבדי הם אשר הוצאתי אותם ארץ מצרים, לא ימכרו ממכרת עבד. איך אני יכול לחוש גם בתוכי את אותה חירות, גמורה, אומר הרב קוק, הדבר הזה מתיישם ומתגלה במקום שבו אני משועבד לקדוש ברוך הוא. ובואו נסביר למה הכוונה, כי עוד פעם פתחנו קודם ואמרנו, זה שיעבוד, זה לא חופש. אז אמרנו לפני רגע שהניסיון הסיזיפי, אפילו הייתי אומר, לנסות למצוא את נקודת החופש המוחלטת במציאות, זה באמת דבר שנידון לכישלון. אני לא יכול לנטרל את כל המעגלים שמהם אני מושפע, אני לא יכול להשתחרר מהגוף שלי, אני לא יכול להשתחרר מהרקע שלי, אני לא יכול להשתחרר מכל הדברים האלה. החיים הם בהקשר הזה מורכבים וכוללים הרבה מאוד מרכיבים. ולכאורה, כמו שאמרנו קודם, אז אני יכול להיכנע, אז בוא נרים ידיים. נגיד, יש כל כך הרבה מסובבים שמניעים אותי, שתמיד יהיה משהו שינתב אותי, אלא שכאן אומר הרב קוק, אפשר להיפתח לרובד חדש, לרובד עמוק ולרובד מתקדם יותר. אלא שאם הניסיון למצוא איזושהי נקודת חופש בתוך העולם נכשלה, כי פה בתוך העולם את הכל בהיבט מסוים, אני אוכל לשים גם עם מרכיב של הכרח, כי החופש הוא יחסי, אז בואו נלך למקום או לנקודה שקיימת בנו, אבל בעצם מחוץ לעולם. היא מעבר לעולם, וזה מה? הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא חופשי מכל הגדרה. בקדוש ברוך הוא יש את החירות המוחלטת. הוא לא מקובע לשום דבר, כידוע, במובן הזה, הרב קוק מתייחס לזה, למשל ביסורים ממרקים, באחד הזרעונים, אומר שכל ניסיון להגדיר הגדרה באלוקות
הוא כבר יש בו סיכון של מסוים של עבודה זרה, במובן הזה גם לומר פילוסופית מה הקדוש ברוך הוא יכול ומה הוא לא יכול, זה אמירה פתטית, כי הקדוש ברוך הוא מעבר לתבניות התבניות האנושיות בכלל. ולכן אומר הרב קוק, המקום שבו אני יכול לחוש את אותה חירות אמיתית, את אותה חירות עמוקה, זה במקום שבו אני, מצד אחד אני אנסח את זה ואני אומר, במקום שבו אני מתעלה מעצמי, אבל לא בתור איזושהי בריחה למקום אחר, אלא בהכרה ברובד עמוק ופנימי שקיים בתוכי, וזה בעצם באותו רובד אלוקי שנמצא בכל דבר, ובין השאר נמצא גם בי. השורש שלי הוא משהו שנמצא מעבר אליי. דיברנו כבר פעם שעבר, הזכרתי את זה, שכשאדם מתבונן על האני שלו, האני שלו הוא משהו שהוא בלתי נתפס. ואני מזכיר לכם את מה שראינו בפסקה שבוע שעבר על אני השם. אני השם אלוקיכם. אז שבוע שעבר דיברנו על זה דרך צד אחד, פה אולי מתגלה לנו הצד השני. רובד העומק שקיים באדם מעבר להקשר הפרטי שלו, בתור איזשהו רובד עלום, עמום, אבל עמוק מאוד, אותה נקודה אינסופית שקיימת בי, זאת הנקודה האלוקית, ומשם אני יכול לפגוש את החופש שלי. אני עכשיו גילוי של האינסופי, במובן הזה, בהיבט הזה אני עכשיו חופשי לחלוטין. וכשאני מגלה את הנקודה הזאת שקיימת בתוכי, אז זה הרבה מעבר לכל התניה או לכל תבנית כזו או אחרת שקיימת בעולם כמו שהוא אנחנו פוגשים אותו דרך העיניים הרגילות שלנו. וזאת המשמעות של להיות משועבד לקדוש ברוך הוא. במובן הזה להיות משועבד לקדוש ברוך הוא זה לא הנחת יסוד, למרות שמבחינה עקרונית אפשר לומר שכן. אבל זה לא הנחת יסוד. כי עוד פעם, לבוא ולהגיד את הדבר הזה, זה אמירה קשה מבחינה מסוימת. כלומר, לא לחינם, העולם המודרני, כשהוא התחיל לעורר את תודעת החופש, אחד מהדברים שזה בא לידי ביטוי, זה היה בחילון, בביתה בעולם הדתי. למה? כי העולם הדתי הרבה פעמים נתפס בתור משהו שהוא חונק אותי, בתור משהו שקופה עליי, ולא בתור משהו שמשחרר אותי. לכן צריך להבין, שמה שאנחנו מדברים כאן על אותה נקודה אלוקית, זה לא רק איזושהי אמירה באלמה, אלא אותה תודעת חירות עמוקה, אותו חופש פנימי עמוק ומשמעותי, זה בתהליך שהאדם עושה עם עצמו, שבו הוא מנסה לזהות את נקודת השורש האלוקית שקיימת בו, ומנסה לחשוף אותה, לגעת בה במידה כזאת או אחרת, או לפחות להבין אותה. זה לא משהו שהוא מובן באופן אוטומטי, זה לא משהו שהוא נוכח וגלוי במצב הראשוני של האדם, אלא זה נקודה שאדם צריך לברר אותה, לקלף אולי כמה שכבות, אבל להפוך את זה למשהו שנמצא בתוכנו. לא לאמירה שהיא חיצונית לנו, אלא לאותו דבר גדול, איך הוא מתגלה ומופיע עכשיו בתוכי. מופיע בתוכי פנימה. שוב, צריך מאוד להיזהר מזה, כי בקלות האמירה הזאת היא רק מהשפה ולחוץ, בקלות היא רק בתור איזשהו סופרלטיב, ואמירה נבובה שמשאירה אותי בסוף בתודעת מחנק של, של עבד, אלא זה לא סתם עיקרון, אלא זה אמירה שמתעוררת בתוכי. אני מבין שבי בעומק נמצאת נקודה אינסופית, וזה הופך, אותה נקודה אינסופית הופכת להיות מרכיב יסוד בזהות שלי. בי עצמי יש את אותו רובד משמעותי. ואם נרצה, אז הדברים האלה סוגרים לנו קצת מעגל עם דברים שדיברנו בשבוע שעבר. כי שבוע שעבר ראינו שאם אין אני, אין הוא. שכדי שאני אוכל להאמין, כדי שאני אוכל באמת ליצור מפגש חי ביני לבין הקדוש ברוך הוא, אני חייב להתחיל בעצמי. אבל הזכרנו שבוע שעבר ודיברנו על זה גם היום, התהליך מתחיל משם, הוא לא נגמר שם. וסופו של התהליך הזה, ובזה שאני פוגש את הקדוש ברוך הוא, חושף את אותו רובד עמוק של האלוקי, לא רק בתור הוא, אלא בתור מרכיב עמוק שנמצא בתוכי, ואז
גם האני שלי, שאיתו התחלתי את התהליך, מקבל עכשיו פשר, מקבל משמעות, מקבל אישוש, נחווה באמת כדבר חופשי לחלוטין, בצורה המלאה שלו. אז יש פה איזה מעגל, איזה מעגל קסמים מופלא, שבו אני צריך להתחיל את התהליך מתוכי, לא נשאר תקוע בתוך המקום שלי, אלא נפתח בסופו של דבר בעצמי, בתוכי, לרובד האין סופי שקיים בתוכי, לא רק כמשהו שהוא מחוץ לי, אלא משהו שהוא נטוע בי בצורה עמוקה, ואז האני שלי, שאיתו התחלתי את ההליך, מתכונן, לא מתכונן במובן של מקבל בסיס ומתייצב, דווקא מתוך הזיקה שלו לאלוקי. דווקא מתוך ההכרה בתשתית של הקדוש ברוך הוא שנמצאת בי. אפשר למצוא את הנקודה הזאת אולי מההסתכלות החסידית של כל הבעיה הזה בעצם אלוקות? זה בוודאי מאוד מאוד קשור להיבט הזה, שאתה מבין שבסופו של דבר העולם יושב על משהו שהוא גדול הרבה יותר. העולם הוא רק איזשהו ייצוג, הוא ביטוי של האינסופי, מה שבחסידות לרוב יתואר דרך מלכות הארץ כבודו, או דברים בסגנון הזה. וצריך הוא כי יהיה באמת עומק החיים. החיים האינסופיים, החיים הקדושים, שעכשיו מתגלים בעולם בכל מיני צורות, אבל באמת מתגלים בצורה כזאת, בצורה אחרת, הם כל ביטויים נקודתיים של משהו שיכול להתיישם בין ספור פנים, בין ספור גוונים, בלי שום מגבלה. במובן הזה גם אני מרכיב בתוך המכלול הגדול הזה. גם אני גילוי מסוים של האינסופי. אז כדי שאני אוכל באמת לפגוש את האלוקי במובן הזה, אני חייב להתחיל את התהליך מתוכי, ואני חייב להגיע למצב שבו האלוקי נמצא בי, ואז אני יכול לחוש את אותה את אותה תודעת חופש, כשהזהות העצמית שלי נפתחת או חושפת את אותה נקודת C שבה אני נמצא. המצה היא לחם עוני ולחם חירות. המצה, בשונה מהחמץ, היא זאת שתייצג מבחינת הרב קוק את אותה נקודת ראשית. כי מהי המצה? משהו חסר צורה עדיין, נכון? אין עוד נפח. הוא עוד לא התקבע לאיזושהי תבנית מסוימת. המצה במובן הזה היא לחם החירות, כי, ונחזור אולי גם לדיבורים שלנו לפני כן על חופש, היא לא מקובעת עדיין. אין לה עוד צורה. היא עוד חושפת את המצב הראשוני. המצב הראשוני במובן העמוק שלו, במובן העליון שלו. כמו שנראה עוד מעט, המצה היא לחם האמונה, היא האוכל הקדוש, כי היא מייצגת את רובד העומק שקיים בי, שממנו אני צריך להתחיל את תהליך החירות שלי. באותו הזמן שנגלה עלינו מלך מלכי המלכים, הוגאלנו גאולת עולמים, נוצרה בנשמתנו תכונת החופש. חירות הרצון המוכשר לשעבוד חופש. מלכות שמיים בצורתו האידיאלית. ורז עולם הוא שיש בסגולת המצה לתן כוח חופשי בחירות הקודש. וכשהוא בא בפרק זה שהנשמה הכללית והאישית שבה עוד פעם להתחדש, כל נקודה ונקודה מעצמיות חיה אין שיעור לערכה. החמץ, אומר הרב קוק, עושה כוח צביוני מיוחד. משולל כבר החופש הגמור. ואוכל חמץ בזה הפרק של התחדשות נשמתו ונשמת כנסת ישראל, נוטלו את חייו מהעולם. החרט תיקרא את הנפש ההיא, והמצה היא נהמה דאסוותה, לחם הרפואה, רפואת הנשמה משוחררת, חירות עליון בגאולה שלמה. אני פותח, צריך לפתוח את תהליך ההתחדשות שלי עם בוא האביב, דרך הנגיעה בראשית, דרך הנגיעה בנקודת העומק שמשתקפת דרך המצה. זה נכון שסופו של התהליך יהיה בשבועות, ושם יש את שני הלחם, שם אני אוכל חמץ, נכון? בסוף אני אקבל צורה, אבל כדי שאני אקבל צורה שתרגיש משוחררת, שתרגיש שלא מקובעת באמת לעולם הזה, אני צריך להתחיל מנקודת המצה, להתחיל מאותו לחם האמונה, לחם הרפואה, לחם החירות,
כמו שמכנה אותו כאן הרב קוק בעקבות מקורות בזוהר, ממנו אני מתחיל ומשם אני יכול להבין שאני משוחרר. כשאני מסתכל על עצמי דרך העולם הזה, אני באמת כבול. כשאני מסתכל על עצמי דרך הפרספקטיבה הרחבה יותר, האלוקית, ההבנה איך האלוקות מופיעה בתוך העולם, אז אני יכול לראות שגם אני ביסודי חופשי. ההתחלה היא כבר בזוהר, הכינויים האלה. אחד המקורות שבו הרב קוק מציג בצורה מתוקה ויפה את הרעיון הזה, ואת ההבנה עד כמה חשיפת הרובד האלוקי היא קריטית בשביל הקיום, זה בפרק הראשון של זרעונים, שנקרא צמאון ליל חי. ואולי באמת מן הראוי ללמוד את צמאון ליל חי בפני עצמו, ואולי אני אצטרך בעזרת השם להקדיש לזה התייחסות נפרדת, אבל הדברים הם בהכרח קשורים גם למה שאמרנו עכשיו, ולכן נחתום עם הדבר הזה. אומר הרב קוק ככה, אי אפשר למצוא מעמד מבוסס לרוח, כי אם באוויר האלוהי. הידיעה, ההרגשה, הדמיון והחפץ, והתנועות הפנימיות והחיצוניות שלהם, כולם מזקיקים את בני האדם שיהיו אלוהיים דווקא. אז ימצאו את מילואם, את יחוסם השווה והמניח את הדת. אם מעט פחות מגדולה זו יבקש לו האדם, הרי הוא מיד טרוף כספינה מטורפת בים. גלים סוערים מתנגדים זה לזה, הדריכו תמיד מנוחה, מגל אל גל יוטל ולא ידע שלב. אם אדם מחפש, בהקשר הזה הרב קוק אומר את זה לא מצד החירות, אלא גם מצד הוודאות, מחפש נקודת משען בתוך העולם הזה, הוא לעולם יטולטל ויזרק מצד לצד, כי בעולם הזה לא תמצא נקודת משען, לא תמצא ודאות מוחלטת. אם יוכל לשקוע באיזה רפש שווה של גסות הרוח ואביות ההרגשה, יצלח לו למעט את אור חייו לאיזה, זמן, לאיזה משך זמן. כן, יצלח אולי קצת לשכוח מהמצוקה הזאת, עד שבקרבו ידמה שכבר מצא מנוח, אבל לא יאריכו הימים, הרוח יחלץ ממסגרותיו, והטירוף הכלאי, כפקלה, התלטלות מצד לצד, יחל את פועלו בכל תוקף. ולכן, אומר הרב קוק, מקום מנוחתנו הוא רק באלוהים. נקודת המשען האמיתית של הקיום לא יכולה להימצא בתוך העולם הזה, כי העולם הזה הוא יחסי. הוא חסר, והוא מוגבל, והוא מותנה. ואם יש לי בו ודאות, אז היא ודאות מסוימת. אם יש לי בו חירות, אז היא חירות ברובד מסוים, היא חירות הדרגתית. זה לא המצב מובהק, זה לא המצב השלם. נקודת המשען המוחלטת שלנו היא בקדוש ברוך הוא. וכשאני רוצה, ולשם חוטא הרב קוק גם במה שדיברנו קודם ביחס לפסח, כשאני רוצה לחולל ולכונן בתוכי את תודעת החופש, האתגר שלי זה להתבונן ולהעמיק יותר ברובד האלוקי שקיים בי. וזאת העבודה. שם אני יכול לצאת לחירות. שם אני יכול להרגיש חופשי לגמרי, שם אני עבדה דקוד שבריחו במובן הזה, שפותח לי פתח לאינסוף הפנים והצדדים של המציאות, והוא, גם דרך אגב, זה שבאמת מחזיר אותי לאותו חופש מחשבה. ריבוי הפנים וההסתכלות לכל הצדדים שעליה דיברנו קודם, אפשרית שאני מבין ומאמין בצדדים השונים שקיימים במציאות, כי כולם הם חלק מאותה רקמה גדולה ש... מושתתת על הרובד האנושי, הרובד האלוקי, סליחה. אז בזה אנחנו חותמים גם את ההתייחסות לפרט. כמו שאמרתי לכם, יותר משקריתי לפניכם כתוב כאן, לא בדף הזה ספציפית, אבל בטח ביחס לרב קוק, ואנחנו נצטרך עוד להמשיך לנושאים נוספים בתורתו, וזה בעזרת השם יהיה כבר...